ביום אחד בעיר הייתה פשיטה עליי, על הבת שלי. שבעה אנשים לבושים בשחור מכף רגל ועד ראש פשטו על הבית. אל תדברו, אל תעשו, לקחו לנו את המחשבים. את זה ראיתי רק בסרטים. המעצר של רשות המיסים נכתב כי מילו ובעלה העלימו הכנסות במאות אלפי שקלים. בהתחלה מפרסמים. זוועה. ולך תספר שאין לך אחות עכשיו. אנחנו מגיעים למשפט בשמונה וחצי בבוקר. עומד שם איזה צלם, אתה נראה רף, איזה צלם איתו. לא, לא, אני אומר לה, יש מישהו מפורסם בחדר. והוא מצלם אותנו. זה לא היה מבוסס על כלום, וסתם עצרו אותנו.